חבר הכנסת ניסים ואטורי מהליכוד, שאחת מגולות הכותרת של פעילותו הפרלמנטרית, לפי התחייבותו, תהיה חיילים. קדימה. אז בוא. כן, הגשתי מספר הצעות חוק לגבי חיילים. אז יאללה, בוא נראה. אז קודם כל, לגבי החזרת החיילים הביתה, שניים, אם אתה מכיר את הסיפור של החיילים מנצח יהודה, שליווינו עכשיו באולפן, שהיו מעורבים במהלך פעילות מבצעית, עשו עבירה, נענשו, ישבו בכלא, ועכשיו המדינה אומרת להם בתביעה האזרחית שהפלסטינים הגישו נגדכם, אתם תעזרו לנו לשלם כי אין לנו כסף. אני מתנגד לזה בתוקף. אתמול הונחה לשולחן הכנסת הצעת חוק שהגשתי כבר לפני שבועיים. הנחתי מספר הצעות חוק, אבל אתמול היא הוגשה, קיבלה כבר מספר. זאת הצעה שאומרת חסינות לחיילי צה"ל. חייל שאנחנו שולחים את הילדים שלנו לצבא, הם לא אמורים לשלם את המחיר. לא כספית ולא נפשית. חסינות בדומה לחסינות פרלמנטרית, כלומר שהמדינה תערוב להם. כן, לא מדובר בעבירות קשות, אבל כן, כשהוא יצא לפעילות מבצעית והוא עשה איזו פעולה מסוימת, אי אפשר לתבוע אותו. ואם רוצים לתבוע אותו, שהצבא ייתן לו את הכסף, את המימון. אגב, שר הביטחון הוא חבר מפלגתך, אולי תיצור קשר. רגע, חכה, הוא שעתיים, אנחנו נדבר איתו על זה. יפה. אנחנו, תראה, אנחנו הולכים לעבוד בפול גז למען עם ישראל, חיילי צה"ל. נגמר כבר הסיפורים האלה. מה שהיה בשנים האחרונות זה לא יחזור שוב פעם ממשלה אחרת. לגבי שבויים ונדרים, נעשה הכל כדי להשיב אותם הביתה. כשאני יושב עם הוועידה שלי בבית, בשולחן שבת, אני מדברים קצת. ויש לי שלושה, בוא נגיד, שני לוחמים ואחת ביחידה מבצעית. הדיון איתם אומר כזה דבר, תגיד לבת שלי, תעביר אותה לפה, היא ביחידה מובחרת, יכול להיות שלא ייתנו לה להתראיין, אבל לא משנה. היא תגיד לך, אם אני מתה באיזשהו מקום, או הבן שלי שהוא לוחם, כן? אל תשלחו אנשים אחרים, כאילו אל תעשו החלפת שבויים כדי שירצחו יותר יהודים. הם אומרים את זה, לא אני, אני כאב, אני כאב, אנחנו כאבות, כהורים, אנחנו אומרים דבר אחד, הילדים שלנו יוצאים לקרב, תחזירו לנו אותם. לפחות שיהיה לנו, אתה מבין, מקום, גם לגבי ההורים, אני מבין את זה לגמרי. כואב הלב, נקרע הלב, מדינת ישראל צריכה להיות נחושה וחזקה, ככה יפסיקו עם החטיפות, יפסיקו עם הדברים האלה, הם יודעים שחוטפים אצבע של חייל, אנחנו ניתן את כל מדינת ישראל כדי לקבל אותו. לא, אנחנו חזקים, לא רואים אותם ממטר את חמאס, נגמר הסיפור הזה. לא צריך לחשוש, לא צריך לדבר נמוך, אנחנו מדברים חזק ודוך. הם תמיד יתקפו אותנו, הם תמיד יורידו טילים, ולא קשור אם בן גביר עלה להר הבית או בן גביר לא עלה להר הבית. זה סתם מצוץ מהאצבע הסיפור הזה. הם רוצים, כמו שאמרת מקודם, שי, הם רוצים להרוג את כל היהודים, וזה לא משנה מה נעשה היום בבוקר, היום בצהריים, זה מה שהם רוצים. אנחנו צריכים להתמודד את זה בצורה כזאת ובהבחנה כזאת שהם באים להרוג אותנו. אין פה דיון בכלל, זה לא אנשים... למה נתניהו לא מחזיר את הבנים אם ככה? אם אין שום נתניהו, כמו שאמרתי, עושה הכל, אבל לא במחיר של בנים אחרים, אוקיי? אם זה מחיר של עוד חיילים יהרגו, אז לא. אנחנו כן נעשה פעולות, כמו שאמר חברי עוזי דיין, והוא צודק. כן לעשות מבצע כזה, כמו שהיה עם רון ארד שניסו להשיג מידע, כן מבצעים כאלה, אם יש שעת כושר יעשו את זה. אני מאמין לנתניהו כשהוא אומר שהוא עושה הכל. אנחנו רואים את השיקול דעת שלו גם מבחינת מבצעים, לא תמיד להכניס כוח לשטח, לפעמים, אתה יודע, צוק איתן, יצאנו מבצע מאוד חשוב, 74 משפחות, נגמרו, נגמר הסיפור שלהם. בצוק איתן, היה בדיוק הדוגמה למה שהוא כבר עשית דבר, תחזור עם קלפי מיקוח. ואטורי. קודם כל, אתה ממוכזבי הליכוד, משמחי הליכוד, איזה קואליציה פנימית אתה בליכוד? איפה לרשום אותך? אני נגד קואליציות בליכוד, אני אומר, שמע, לא משנה מה יהיה. יש קבוצת נפגעים ונעלבים, ואכלו לי, שתו לי, עשו לי. אני רוצה להיות יושב ראש ועדה, אני חושב שכל המשחק פתוח, כל אחד שאומר, אני אקבל כזה, אני אקבל כזה, זה סתם רצונות שלו, מאווי נפשו. אני חושב שאין כזה דבר, כן מרוצה, לא מרוצה, מבחינתי לפחות. אני באתי לעבוד, אני כל משימה שקבל מראש הממשלה, אני אלך עליה ואעשה אותה. אני אגיד לך, תעשה את מלאכתך הפרלמנטרית, בלי יורות ועדה, בלי שום טייטל, בלי שום זה. תהיה חבר כנסת? לא חייב להיות, כן. אם אני חבר כנסת רגיל, כן. אם נתניהו יחליט שאני צריך להיות בוועדה מסוימת כדי לעזור במאמץ הלאומי כרגע, להחזיר את המדינה קצת, גם מבחינה כלכלית, גם מבחינה ביטחונית, וכל תפקיד שאני אקבל מנתניהו, אני אקח על עצמי ואני אבצע אותו בצורה טובה. טוב, עולה שאלה, ותכף נצרף את החברים שלנו לפאנל לדיון. עולה השאלה, האם הממשלה הזאת, לפיד אתמול שם פתק, לא אתמול, ביום מתי שזה היה חמישי, רביעי, שם פתק, 2024, אתמול הוא אומר, הממשלה הזאת לא תחזיק יותר משנה וחצי. על מה, מעבר להרהור, האם זה הרהורי לב בלבד, או שאולי באמת, אנחנו בסך הכל בעוד ממשלה שתחזיק את השנה, שנה וחודשיים, שלושה,
ונחזור לסייקל המוכר של הבחירות. איך אתה רואה את הדברים? אני חושב פסיכולוגית כבר זה נהיה קר. גם כאלה כן, אולי אנחנו לא יודעים אחרת, מי יודע. לחשוב, אתה יודע, כל חצי שנה בחירות בישראל, שנה מקסימום, ראינו את המסע ומתן, היו כאלה שטענו, למה זה כל כך ארוך, נכנס לפינות, כן, זה עדיף. זה כמו, אני אומר, הסכם ממון בין בני זוג, שאתה עושה אותו לפני, קצת לא נעים, זה, אתה יודע, לפעמים זה קצת פוגע, קצת ברגשות אולי, אבל בסוף היחסים הם לאורך זמן ארוך יותר, אנשים יודעים לאן הם הולכים, נכנסו לכל הפינות, נכנסנו כבר, תשים לב. תחנו אבי מעוז, ודיברו על, כן, יושב ראש כנסת כזה, או יושב ראש, הכל תחנו כבר, גם בתקשורת כבר זה. אני חושב, להם לא ייגמר האוויר, כן, בתקשורת, לחפור בקואליציה החדשה, אבל אני חושב שאנחנו כקואליציה, כל השותפות, חפרנו לעומק ולפינות ולקצוות ולכל הכיוונים. אני מקווה שלא יישאר לנו הרבה על מה לריב. יפה. תגיד, יוקר המחיה על ראש שמחתנו, הריבית עולה אתמול בעוד 0.25%, הציבור הישראלי מתחיל להרגיש את האירוע הזה, גם את האינפלציה, גם את הריבית. קבל חצי אחוז, לא? 0.25% או 0.5%? או ילצה ל3.5%. אז זה בכלל, ואנחנו מרגישים את זה. האם תחושת החירום והדחיפות גם אוחזת בראש הממשלה ובשר האוצר ובמפלגת השלטון שלנו? אני אגיד לך את הדעה שלי. אני חושב שיש כאן חידלון של שנה וחצי של ממשלה אחרת. עזוב את נתניהו בצד כרגע, ואם אתה מדבר על נתניהו, הוא מינה שרים, אחרי שעה כבר קרא להם ללשכה, בואו לדיון דחוף על המצב הכלכלי. ניכנס לזה, ועדות יקומו, תכף גם בכספים, אנחנו כבר דנים בנושא הזה, איך לעצור את הסיפור, כי בא נגיד בנק ישראל ואומר, אני צריך להעלות את הריבית כדי להוריד את האינפלציה, וזה נכון שצריך לעשות את זה, אבל רגע, מה עם הציבור? אנשים משלמים מאות שקלים בחודש נוספים רק על המשכנתא. איפה ההוצאות האלה, וזה גורר את הכל, כן? אתמול ישבנו עם חברת חשמל. והם אומרים, אנחנו חייבים לעלות, כי המחיר של הפחם, אז אמרתי, רגע, מה עם החוב של הפלסטינאים? כן, so called פלסטינאים. 530 מיליון שקלים, מעל ל-530 מיליון שקלים, חייבים לחברת חשמל, תקבעו את זה מהם, לפני שאתם גובים מסקנה שצריכה חימום בבית. אי אפשר לחנוק אותה, לחבות לה את החימום. הם ימותו הרבה קשישים בישראל, כי החברת חשמל לא פונה לפלסטינאים, היא פונה לישראלים שנמצאים פה, הסקנה, שמחבת התנור שלה, כי אין לה כסף לשלם, את השני שקלים האחרונים שלה, עם 2,300 שקל קצבת זקנה. אז זאת בעיה. וגם קצבת זקנה אני ביקשתי, דרך אגב, ביקשתי הצעת חוק להעלות את קצבת הזקנה. שים לב שממשלת ימין, שלרוב התפיסות הכלכליות שלהם לא לעודד קצבאות, לא לעודד מימון ממשלתי לנזקקים וחלשים, דווקא הממשלה הזאת, כנראה בגלל המרכיבים החרדים שבתוכה, כן, תלך מאוד. אני אסביר לך משהו, אני גדלתי בשכונת רמת אליהו, זאת אומרת, כולנו, רובנו, אנחנו גם נבחרנו על ידי השכונות, אי אפשר להתעלם מזה. הערים שאנחנו מדברים, המסורתיות של הליכוד, אם זה טבריה, אשקלון, קח את כל הערים האלה, שם אנחנו מקבלים את הקולות שלנו, אלה המצביעים שלנו, אנחנו גדלנו שם, גדלתי בשכונה. גדלתי, אני אומר לך, לא, בלשון המעטה לא עם כפית כסף בפה, אוקיי? ואני אשתבע מזה, ואתה מבין את התחושות, מבין את הסיפורים האלה, אתה לא נולדת ישר עשיר, אתה מבין איפה הבעיה, ואתה מבין מה זה רעב ללחם, מה זה הבא, שחסר לך כסף לקנות אוכל בבוקר, לילדים, לבית ספר. וטורי, תעשה טוב בשם עם ישראל ומדינת ישראל. אין. ואם תעשה טוב לעם ישראל ומדינת ישראל, גם לך יהיה טוב. זה עסקה נהדרת, זה עובד לשני הצדדים. בהצלחה. תודה. חבר הכנסת ניסים וטורי מהליכוד, תודה רבה לך.